אנחנו פה, אז יש לך חברים פה שבאו לישיבה, אז אנחנו פשוט נלמד ביחד כמה דקות. בסדר, תודה רבה, סליחה רבה. אני לא בדף י' דלת עמוד א', דלת עמוד א', הזמן לא מתחיל היום, מסכחין בנצרים, אתם איתי? דף י' דלת עמוד א', לא הגענו לשם לגמרי, אבל ניתן לסכך בלוחות של עץ, כי זה דבר שגדור מן הארץ, שען, מה עוד? וזה גם לא מקבל תאומה. אלא אם כן זה עשוי ככלי שיש פה כלי קיבור. פשוטי כלי עץ, אפילו אם זה כלי, אפילו אם זה מגש, לא מקבל תאומה. אז זה מקבל תאומה. אבל פה עוד מדובר רב מבשרים. מה? אם יש איזה קיבול, אם יש איזה קיבול, זה כלי. אם אין זה קיבול, זה לא כלי. אז אולי לא, לא יודע, יש שיעור קטן. אבל כעיקרון פשוט כלי עץ, מה זה פשוט כלי עץ? מגש של חתיכת לחם. אז זה לא מקבל תאומה. נסרים זה בפשוט כלי עץ, לא מקבל תאומה. זה גידול לא מן הארץ, מצוין. ובכל זאת רבי מאיר עושה. כך אנחנו פוסקים. למה? כי... תכף נראה במה בדיוק הוא דיבר עם צריך. שיש פעמי ארבעה, וזה מזכיר תקרה. בואו נמשיך. נתן על הסוכה נסר שורה בארבעה טפחים, כשרה. ובלבד, כלומר, אם יתר הסכך פסול, זה כשר, ובלבד שלא ישן תחתיו. הגמרא תסביר, אני אגיד לכם את הסוד, שמה מדובר שם? דופן עקומה. שמת נסר שהוא רחב ארבע טפחים עד 400, אז זה קשר, אבל לא תישן תחתיו, כי זה כאילו שאתה ישן תחת מה, מתן? מתן מה? תחת הקיר, תחת הבית. זה כאילו שאתה ישן תחת הדופן, זה לא טוב. מה? למרות שזה מסכך עליך, זה לא חלק מהסכך פסול, זה דופן, זה פסול. אתה איתנו? איזה שמחה, יש לנו עכשיו ממש. מתחיל להיות ציבור. נצטרף עוד איך. ברוך השם. אתה מתן. אמר רב, מחלוקת, הוויכוח, העימות, המלחמה, המאבק, בין מי למי? בין רבי מאיר ורבי יהודה, זה בנצרים שיש בהם ארבעה. כי רבי מאיר, וכאן אנחנו פוסקים כמו, אית לגזרת תקרה. הוא אומר, וואי, זה נקרא, זה נראה כמו תקרה. כי זה גבס כמעט, זה נקרא... אם אין בהם ארבעה, אם אין בזה ארבעה, למרות שמה, זה, יש בזה יותר משלושה, אז זה לא מזכיר לך תקרה. זה נראה כמו ליסטים, ולא כמו תקרה. זה נראה כמו סוכה, ולא כמו בית. ולכן מקילים. אבל רבי יהודה עלית להגזרת תקרה. אבל אם סיכר מצרים שיש בארבע טפחים, אז... בצרים שאין בהם ארבע טפחים, זה לא דומה לתקרה, כי בדרך כלל בתקרה יש לך לפחות מה בכל קורה, ארבע טפחים, אם יש לך פחות מארבע טפחים, זה דומה למה? לייסטים, זה דומה לסכך, אז זה קשר לכולנו. וכך פוסקים פה רבי מאיר, שמתי רבי מאיר אוסר בנצרים, נו, שיש בהם ארבע טפחים, אבל בנצרים שאין בהם ארבע טפחים, נצרים שאין בהם ארבע דברים, אז זה קשה. אז אם לדוגמה, אם מתנשים בקרש הזה, שאין בו ארבע, אז זה מצוין. אחד, שתיים, שלוש. אבל האורך, יכול להיות כל הסוכה. מצוין, זה לא דומה לתקרה. זה תקרה, 60 סנטים. תראה, דיק של... גבס, זה מטר וחצי. מי עושה? בלייסטים זה כמו שאתה עושה מה? סוכה, משהו הרי. אז אתה עושה לייסטים, שם קצת ענפים על זה. אבל אם אתה עושה תקרה, אתה עושה יותר מארבע טפחים. בוא נראה. שמואל אמר,
שמואל חולק. והוא אומר שהמחלוקת שאין בהם ארבע. שרבי מאיר אומר, למרות שאין בהם ארבע, מכיוון שיש בהם שלושה, מה סובר רבי מאיר? יש, אולי אפילו פחות, אפילו פחות. יש מיעוט פתים שכן מסככים במה? כן עושים את זה בלייסטים של שתי טפחים, שלוש טפחים. אפילו פחות מארבע, לכן רבי מאיר עושה. אבל גזרו על עצם הלייסט הזה, הנסר הזה, הוא כאילו שחק פוסר. למה הוא כאילו שחק פוסר? כמה פחות מארבע, לא יאומן! אנחנו לא פוסקים ככה. אבל איך זה יכול להיות? זה צריך להיות שזה לא נסר. צריך להיות שזה איזשהו חינים כאלה, הלקינים, או ענפים. לא דברים שמקוצאים כפשוט קריאטס כאלה. לא דבר שאתה הולך לנגריה, אפילו זה פחות מארבע, אפילו אם זה עשר סנטים. לא, זה דומה עדיין לתקרה. לא פוסקים ככה. זה דעה אחת, זה דעת שמואל ודעת רבי מאיר. כבר זה חידוש רבי מאיר ורבי יהודה, כבר זה חידוש שפוסקים כמו מי, במקרה הזה, כמו רבי מאיר, זה כבר חידוש. אבל לא נפסק כמו שמואל ודעת רבי מאיר. אנחנו פוסקים כמו מי בדעת רבי מאיר? רב, אני יודעת השם הקשב. אז מה שלמדנו שלומי זה ככה. מה? אני רק אומר, מה שלמדנו זה ככה. אתה תלך לנגריה עכשיו, הלכו לנגריה, קרנו לייסטים כאלה. קנינו הרבה כאלה, זה עולה לנו 5 שקל מטר. בסדר? ידידי הלך, קנה איזשהו 200 מטר, לא יודע כמה. המון לייסטים, בסדר? עכשיו מגיע סוכות, אנחנו רוצים לסכך באלה. כמה זה? פחות מטפח. האם מותר לסכך בלייסטים כאלה? נחלקו בזה מי ומי? רבי מאיר ורבי יהודה. רבי מאיר אומר, לא. בא רב ומרגיע, לא! לא מדובר בלייסטים כאלה, הם לא בלייסטים שמה? רוחב ארבע טפחים, זה כבר מגדיל את תקרה. אבל אם זה פחות מי... הנה, לא פר, לא. הנה, זה הלייסטים. ראית את הלייסטים? אז אם, הבנתם, אם זה... אבל בא שמואל ואומר, לא, אפילו אם זה פחות מארבע. אפילו אם זה... לא, רוחב אכפתי. רוחב, זה הרוחב. גם, יש התייחסות לזה, אני לא זוכר עכשיו, יש התייחסות שאז כאילו, גם אם אתה מעמיד את זה ככה, יש אומרים שזה פסוס. מעמיד את זה רוחב, אז זה עדיין פסוס ויש אומרים שלא, לא זוכר. מה זה כזה? שמואל, זה דעה ודעת, אני אומר כזה, הוא סופר. שהם נחלקו לא יומן כזה, אפילו להגיד את זה, אפילו פחות מארבע, אפילו דבר כזה יהיה פסול כשמואל. כשמואל זה פסול, אבל היא רב, היא פחות מארבע לפני. כן, לכולם. הכל זה בדעת רבי מאיר. רבי מאיר, רבי יהודה הלך כ... רבי יהודה. במקרה הזה, ספציפית, זה ספשייל קייס, כמו מי? כמו רבי מאיר. בדרך כלל רבי מאיר, רבי יהודה, אחר כך רבי יהודה. פה לא, פה בגזרה הזאת לא. אפשר להמשיך, כי היום אני גומר מוקדם. הלאה, וגם לא הכנתי את זה, כי לא האמנתי באמת שתבוא. אז מחר, עכשיו אני אומר שאתם רצינים, אז נתחיל... שואת הגמרא את השאלה שלך, שאריאל, מה? בעצם היא אומרת, מה? לפי שמואל, את יודע, כי אנחנו לא פוסקים כמוהו, בכל זאת, לפי שמואל יוצא שאפילו כנים כאלה שמה? פחות מארבע סוס, מה כן? מה כן? שואת הגמרא, אפילו פחות משלושה קינים באלמנינו. הוא אמר, לא, גם לא צריך להגיע לענפים. אם זה פחות משלושה, אם זה כזה דבר, לא רוצה לשבור את זה, אם זה כזה דבר, זה פשוט, כפי שמואל. לא, הוא התכוון אם זה משלוש עד ארבע. אם זה... מה? אם זה פחות משלוש כמו זה, לכולם זה פשוט. זה לכולם בסדר. כולם זה בסדר, הלכה למעשה. הלאה. אומרת הגמרא. אמר רבה באחיקה, אמר, כשיש בין ארבע לדברי הכל, פסולו, לפי שמואל. אנחנו לא פוסקים ככה, אנחנו פוסקים כמו רב, כשיש בין ארבע, רבי מאיר פוסק, ופוסקים כמו רבי מאיר.
אבל הוא אומר, לדברי שמואל, פחות משלושה, לדברי הכל, נו, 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 שרה? מה הייתה מקדימה לנו? כי פליגי, הוויכוח, העימות, המאבק, המלחמה, זה מה? מה אמרת? או, אתה מצטרף אלינו? רק שאתה מצטרף אלינו? איזה שמחה, עוד אחד. עכשיו זה כמעט יד, יד התזקה. קיצור, הפסדת הרבה, אבל אני אשלים לך. אנחנו דנים בדבר הזה, הדבר הזה. האם זה מותר לסקף בדברים כאלה, לייסטים כאלה? מה? אז רבי מאיר פוסל, אומר את הגמרא, לא, לא, הוא התכוון אם זה, אור, אם זה רוחב שלושה, אבל אם זה רוחב כזה דבר, פחות מטפח, זה ודאי בסדר. אפילו פחות משלושה טפחים, זה ודאי בסדר. אפילו לייסטים רחבים, אפשר לסקף בהם. הם לא דומים, למה? לתקרה. כך יצא. זה לא דומה לביקרו. אז בעצם יותר מהעולם גם במוכן, נכון? יותר מ... פחות משלוש, כולם חופים ומורים לתקרו, ופחות משלוש, אבל אני... אתמול אומר את זה, נכון? בדעת הרבה מיני, נכון. אז כיפליגים של שלושה, כיוון... מה סבר? כיוון דלת נשיאו מקום חשוב, מכיוון שלמייסה זה כולה שלוש, זה לא מקום חשוב. הרי אין רשות הלכתית פחותה מארבע טפחים. למשל, מקום המוקף מחיצות, נחשב רשות היחיד, עניין שבת, רק אם יש פה שטח של ארבעה טפחים לארבעה טפחים. מקום פטור, זה מקום שמה, אין בו ארבעה טפחים על ארבעה טפחים. נכון, מכיר מה זה מקום פטור? נגיד שיש לך נשק בשבת, ואתה מותר לטלטל נשק בשבת? מקום שאין בו עירוב. מותר להוציא מרשות לרשות? אז פשוט לא, יש דעה. שזה תכשיט, כי אתה נראה גברי, עם נשק. באמת זה ככה, זה דעת רב לזר, אבל לא פוסקים כמו רב לזר. בא ערוך על השולחן, והרב גורן פוסק כמו, שאתה דחק, שהיום, לא היום, המשנה התכוונה לאזרח, אבל חייל, זה הפוטלה, גם אם אין מצנית. שמים נשק, ככה אתה נראה חייל, וזה תכשיט, ולכן הוא רוצה להתיר, ודאי בקרמלית, במקום דרבנן, אפשר ללכת אפילו מה, בשבת, מרשות לרשות עם נשק עליך. אבל לא פוסקים כמוהו, זה רק כולה גדולה. הרבנות הראשית, זה כולה ממש גדולה. איך אנחנו פוסקים? ברוב המקרים? פיקוח נפש ודאי שאפשר, פיקוח נפש מה? כתוב ש... למה אני התעצבנתי? כי כתוב שמישהו שואל אותך שאלה, בכל פיקוח נפש, אז אתה בבעיה. סימן שאתה הרב בלי. למה, למה? כי, לא, אז כתוב שהוא מגונה, הוא זה, הגמרא יוצאת מגדרה, אם מישהו שואל שאלות בפיקוח נפש. אוקיי, סליחה. לא, זה כנראה בגלל זה, אז אין תקשורת. הרב, אני מתכוון כאילו, אבל למה לקרוא נפש כאילו פיקוח? לא, החבר שלך ביקש לראות משהו, אז אתה מוציא מרשות לרשות, אתה לא רוצה להשאיר את זה, כי אין לך כוח, כי אולי זה יגנב. לא. יש בבית, יש נשק, לא פיקוח נפש. לא, היה, זה הרבה... כשיש מלחמה, עכשיו זה לא מלחמה. אתה בטירונות, אתה בטירונות, זה לא מלחמה, לא כלום, ואתה עכשיו רוצה... אתה אי אפשר לדפוק, אישה, אתה, קיצור, זה לא פיקוח נפש. אם זה פיקוח נפש, אז ברור שמותר לטלטל נשק, מותר לעשות מה שאתה רוצה, מותר להביא אש, הכל, חופשי. אז זה לא פיקוח נפש, עכשיו אנחנו דנים, האם כשאתה יוצא החוצה, אתה יכול לצאת מנשק. למה לטיול, הוא אוהב את הפוזה. רוצה להראות לכולם בסניף, שמה? שאתה, יש לך נשק קצר, חשוב לך לראות. אז זה הסברה של רב לזר, שזה תכשיט, מביא פסוקים, חכמים אומרים, נשק תכשיט? מה אנחנו, מכינה חילונית קטן צבאית? כאילו מה, נשק זה תכשיט? נשק זה משהו שמה? הכרח, זה לא יגונר, זה לא תכשיט. כך החכמים סוברים. וככה אנחנו פוסקים. והרב גורן ואומר, כל הוויכוח זה לאזרח.
הרים את החייל, זה חידוש עצום. זה נגד הפשפות של הגמרא. אם אתה חייל, נו, אז מותר. זה חלק מהתלבוש, כך הוא פוסק. אבל הוא גם בעצמו אומר רק בקרמל את יסוד הרבונן, ורק בצורך קדול, הוא לא אוהב את זה. לא נגיד, אם קוראים אחר... לא, פה יש עירוב בדרך כלל. יש עוד שאלה, עוד דיון, עוד דיון מרתק. האם נשק זה מוקצה? מה אתה אומר שלום? תשמע, אני זוכר שלושה מתוך ארבע שמות פה, רק אם שאני לא רוצה לבייש למי שלא, אז כל אחד יגיד את השם. שלומי, תגיד. תגיד. את השם. אז אתם איתי, אתם איתי. אתם לא איתי, אני שואל, האם נשק זה מוקצה? נגיד. למה זה למה? למה זה לזיז? לזיז. נגיד, יש פה, אתה במעל צבאי, כשתהיה בשוק ד', בסדר? תהיה מעל צבאי, ויש פה נשק על המיטה. ואתה רוצה להרים, נגיד, וואי, תראו את הגודל של הנשק הזה, או זה חמוד, זה צהלי, זה לבנוני. הוא אומר, זה אבן. מה עידו אומר? מה קשור חייל או לא חייל? בוא נגיד, מי שיודע לתפל את הנשק, זה מוקצה. לא צריך, מרים את זה, מרים את זה. אני שואל, יש לי את הבקבוק הזה, אני לא צריך את זה, זה מוקצה? זה כלי שמלכתו ליתר, זה לא מוקצה. אני שואל, האם נשק זה כמו הבקבוק הזה, או זה כמו עת הזה? הנה, יש פה עת. הנה, זה מוקצה. אז אתה חושב שזה כלי שמלכתו ליתר? לא בגלל שעשור, זה צריך להיות עשור בשבת. אז עשור בשבת, מה אתה אומר? מוקצה? לא מוקצה. אתה אמרת אבנים, אתה אמרת הכי מוקצה שיש. מתן, מה אתה אומר למרות שאתה בזום? מתן, נשק זה מוקצה או לא? בגדול כן. אוקיי, מה אתה אומר? נשק, זה מוקצה או לא? אז ככה, המנהג של החיילים, חבר'ה, אני אגיד מה פתאום, זה לא מוקצה, אבל הם טועים. מה הכוונה הם טועים? יש הרבה ספרות כמוהם והרבה מקילים כמוהם. הדוסים יותר מקפידים. רבי יושב אמר שזה כלי שמלאכתו לאיסור. למה זה כלי מלאכתו לאיסור? זה לראות. אז אומר רב גורן, אבל זה תלוי עם פיקוח נפש, הוטרה או תחויה. אז אומר, אפילו נגיד שזה תחויה, במלחמה כהוטרה, אז זה כלי שמלכתו ליתר. והרב שלמה זלמן אומר, אתה יודע למה זה כלי שמלכתו ליתר? כי רוב השימוש זה להרתעה. הרתעה אפילו מן מחסנית, זה מפחיד את הערבים. אז זה מצוין, אז זה כלי שמלכתו ליתר. אף הפי כן, יהיו פסקים שמירו, בגלל שיף שמה, נשק זה נועד לאיסור. נועד לאיסור, אז אסור להזיז את זה סתם. פיקוח נפש? ודאי שאפשר. אבן? אבן זה לא כלי, פה זה כלי, כלי. השאלה אם זה כלי שמחת לאיסור. יש אומרים זה כלי שמוקצה מחמת חסרון כיס, כי אתה מקפיד לו, אבל בצבא, אתה אומר ליחדן שלי, לוקח נשק, מפצח, אגוז. מה? אז הוא לא חייל. אז הוא לא חייל, אז זה לא תחשוב. לגבי... למה לא? זה השאלה, מי אמר שזה מוקצה? לגבי לטלטל ברשות הרבים, אז אבא שלך ודאי שאסור, כי הוא לא חייל, זה לא תחשוב, אין מצב. לשים נשק פה, זה לא תחשוב. אבל זה אף אחד לא יגיד שזה תחשוב. פה יש גם פה זה, אבל זה לא תחשוב. אבל אנחנו דנים לגבי חייל, ואנחנו דנים גם לגבי אבא שלך, האם הנשק זה מוקצה בבית. נגיד שהוא רוצה להזיז את זה ממקום למקום, סתם להראות לך משהו. זה איך הוא נוהג? שזה מוקצה. כלומר, מה? זה הוויכוח, ויכוח מרתק. בוא נמשיך. ואנחנו ממשיכים מוקדם היום. תנן אסה. מר סבר, לא. ברגע שזה כבר לא שלוש, אז מה רציתי להגיד לכם סתם שכל העריכות הזאת? כשאדם יש לו נשק בשבת, אני שם את זה בעצלב, כן? הנשק. מותר לטלטל את זה דלת עמות, כשזה לא פיקוח נפש, כשהוא בדרך
לחדר אוכל. אז אמרנו שאסור, אלא אם כן צריכים להיתר הזה של הרב גורן. מה עושים? אתה מטלטל ושם במקום פטור. מה זה מקום פטור? שהוא גבוה 10 טפחים, אבל הוא לא רחב 4 על 4. 4 על 4 מה? צפוחים, צפוחים. כי ברגע שיש 4 טפחים זה חשוב רשות. אז לכן הוא אומר גם לגבי שכח פוסל, אם יש לך ליסט כזה שהוא לא רחב, נו, 4 טפחים, אז הוא לא, הוא לא, אין לו לא תופס מקום בפני עצמו, לכן לא גזרו בזה. מה אומר רבי מאיר? לא, כפי שמואל. אם זה רחב 3, אז זה כבר יצא מתורת לבוד. יודעים מה זה לא לבוד? לבוד. לבוד זה פטנט הלכתי, שאם יש לך שני דברים, אבל אוויר באמצע, פחות מ3, זה כאילו שזה ביחד. פעם אדם בנה סוכה, ולבוד, הכל, הכל נפל. אז הוא מאוד התפעס. הוא הלך, אמר, זה עכשיו בדיחה בין אישי, מה שאני מספר עכשיו. הוא הלך ואמר, מה קורה? אז אמרו, זה של התוספות. זה לא משנה, הלאה. לא, כי זה לא באמת מחבר. מה אתה אומר? אני מבין שזה מצחיק. כן, כן, לבוד פה זה מופיע הרבה. אם יש לך פחות מ3 טפחים, זה כאילו מחובר, זה לא מהווה הפסק. נגיד שיש לך אוויר בסחק שלך פחות מ3 טפחים, אז זה לבוד, זה כאילו מלא. אז כן, הדופן לא מגיע עד למטה, עד למעלה, הסחק לא מגיע עד לדופן, אז זה בסדר. העיקר שזה מה? פחות מ3 טפחים. אז לכן הוא אומר, אם זה, פחות, אם זה יותר מ3 טפחים, זה כבר תופס מקום, זה כבר מה? גזירת תקרה. אז בזה נחלקו רבי מאיר ורבי יהודה. לכולי על מה אם זה פחות מ3, מה הדין? דבר כזה. קשה. כולי על מה אם זה יותר מ4, אז הוא. מ3 עד 4 זה ויכוח. רבי מאיר, נו, לפי שמואל, רבי מאיר אוסר. למה רבי מאיר אוסר? כי הוא אומר, זה יצא מתורת לא עבוד. לפי רבי יהודה, מה? מכשיר. למה? כי הוא אומר, זה עוד לא הגיע ל4 טפחים, ו4 טפחים בכל דבר, בגלל זה הערכנו הלכות שבת, להגיד ש4 טפחים זה מה שנחשב רשות. ואם אתה נתקע עם נשק, איפה אתה צריך לשים את זה? נגיד, אתה רוצה לטלטל מגש של אוכל, נגיד יש קורונה, ועושים קפסולות, זה נעירוב. אז כולם אוכלים בקפסולה שלהם. צריכים להביא את האוכל מהמטבח לקפסולה שלך. אז היו לנו הרבה מצבים מביכים כאלה בצבא, כי אין עירוב הרבה פעמים. אז איך אתה מביא את זה? אז אתה יכול לשים על הראש, אבל אז החילונים צוחקים. אכפת לנו שהם צוחקים? נחלקו בזה ראשי ישיבות הסדר למיניהם. אברהם חושב שאמור להיות אכפת לנו. מה זה הדבר הזה? אתה לא עושה מעצמך צחוק. הרב אבידן אמר, מה הצחוק? זה הלכה. אני צריך לטלטל בצורה משונה. אז אני שם את אוכל על, על הראש, שיצחקו וילגו החילונים. אין בעיה. מי שצוחק, צוחק. מי שצוחק אחרון, צוחק בסוף. כן. אבל הרב ראם טען שבעולם ההלכתי אתה לא צריך להתנהג כמו אידיוט. אני מאוד מבין אותו. אתה לא צריך לעשות מעצמך צחוק, ולעשות מהלכה צחוק. זה מצב מביש. באיזה צד אתם? הרב אבידן, בשם הרב דוד יושב, לא טועה, אמר שזה מול הראש, כאילו, משהו כזה. רגע, אבל אז יש עצה של מקום פטור. מה זה מקום פטור? אתה לוקח את המגש של אוכל, ולא מפסיק, ומוציא את זה מרשות היחיד. עברת איסור תורה עדיין? לא, לא. תמשיך ללכת, עברת איסור תורה? לא, כי עוד לא עשית הנחה. מתי, לחפש מקום שאת אפשר לעשות הנחה, איפה? יש לך מקום שהוא פחות מ4 טפחים, מעל 10 טפחים. בדיעבד, מעל 3 טפחים גם הולך. מחלוקת ראשונים, אבל אפשר גם להקל מעל. שולחן זה גבור רחב 4 טפחים. מה? צריך פחות, צריך להיות שזה לא מקום, זה מקום פטור. אם יש לך שולחן כזה, מצוין, שפרף, מצוין. אם יש לך יצא של מקום פטור, זה יצא מצוין.
יצא מקום פטור, זה גם לא מותר להתחילה מקום צורך, אפשר להקל בזה. כן, שאל. יש דברים כאלה, למשל, חומות. היינו מחפשים בצבא מקום פטור. אתה חייב מקום פטור, ואז זה לא מקום. למה אני אומר את זה? כל מה שאני מנסה להגיד לכם, שפחות מארבע טפחים, זה מה? זה לא מקום. אוקיי, מכיוון שהבטחתי לכם שיעור קצר, נפסיק היום, נפסיק עכשיו. לא, לפעמים אתה נתקע, אני למשל לא התכנסתי מסדרניקים, אז לא הייתי... אבל גם מסדרניקים לפעמים נתקעים. כלומר, אתה צודק, אם אתה פסוקת מסדרניקים, אז אתה עושה עירוב. אבל אנחנו היינו הרבה פעמים, שבת, בלי עירוב. זה לא הרבה פעמים, שבת אחת חופר, שהיינו בלי עירוב, וזה תיק, זה לא פשוט. ואתה תקוע, וזה גם הופך את השבת, מילא אם אתה עם בן אישי. אבל חילונים מסתכלים עליך, אתה הכי מוגבל בעולם, אתה נכה, נכה. אתה לא יכול כמעט לזוז. מה פירוש לזוז? אתה יכול לזוז חופשי, אבל אם אתה מקפיד לא לתת את הנשק, והכלל הוא נשק עליך, אז כבר בעיה. אז נגיד שמקילים כמו רב גור. אבל אם אתה... אבל מה עוד? הכיסים צריך להיות ריק. ונגיד שאתה רוצה ללמוד תורה, אתה לא יכול במעל, ואתה נכנס לבית כנסת מאוד חם. לכן ההיצעה היא הוצאה, לכו לישיבות הסדר. אל תתכייסו כמוני. לא, זה ברור שכל זה מה שהסדרניקים יודעים לעשות, מגיעים כמה שעות לפני שבת, עושים פריסת עירוב וזהו, פשוט. הרבה פעמים זה פשוט. מה? אבל אתה, יש כל מיני מקומות בשטח, וכל מיני מקומות, כל מיני מעלים עם חילונים, ששם העירוב נקרא, יש מקומות ששבת זה נקרא, יש מקומות ש... יש מקומות שזה טיק-טיק לעשות עירוב. יש מקומות שאתה לא בקיא בלכות עירובים כל כך. אז תהיו בקיאים. יש לכם עוד שנתיים וחצי. נכון, יש לכם עוד שנתיים וחצי? עד שאתם מתגייסים? אמרתי זה פעמיים ואתם לא... לא צחקתם, אף פעם. אוגוסט זה לא טוב. כי אתה חוזר... באמצע דלת. זה הורס לך את הדלת. אין לי בעיה, מרץ ג'. יש ויש, יש בזה הרבה דעות. אוקיי, מה יונתן רוצה להגיד לפני שנגיד שלום למתן? ודאי? יש חזקה שלא. יש גם פה בודקים לפני שבת. כן, ודאי שאפשר לסמוך. בצבא יש מצבים שאין עירוב. ואז, אם אתה, אם זה פיקוח נפש או כוננות, כל חופשי, אבל אם זה ביטחון שוטף ואתה בכלל לא בתפקיד, אז אתה באמת לא יכול לטלטל. חזל גזור, לא לטלטל. וזה, ואז, עיצה זה לחפש מקום פטור, ואז מקום צורך, אפשר להקל. כל מה שרציתי להגיד, שמקום זה דלת עמות, דלת טפחים, לא עמות, דלת טפחים, דלת טפחים. זה מקום. אם זה דלת טפחים, אבל מה? פחות על, על, על ג' טפחים, אז לא, צריך בריבוע. דלת טפחים על דלת טפחים, זה מקום. רשוסי יוחד, זה רשוסי יוחד, יש מחיצות. אם זה גבוה 10, זה אוויר, זה מקום פתור. מקום פתור בהלכה, זה כאילו מקום שמה? אין דין כזה. כאילו שם מותר. בגלל זה אין תחום מן המעלה. שיהיה הרבה שמחה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.